בוקר טוב, אני מתחילה את הבוקר שלי בלעלות על האוטובוס הלא נכון. איך אתם התחלתם את הבוקר שלכם? אני הולכת בחזרה את כל הנסיעה שעשיתי כדי להגיע לנקודה הנכונה. השעה עכשיו 8:51, אני לא בכושר, התעייפתי על הבוקר ואני עוד עם ג'ינס, שזה הכי גרוע. לא נורא, קצת אנרגיות על הבוקר, קצת לעשות כושר כי אני בקושי הולכת וזה לא טוב. הולך להיות לי היום יום מאוד מרגש ואני מאוד לחוצה. נקווה לטוב, וגם אם לא, אז הכל טוב, to do bomb, הכל קורה לטובה. כאילו אני באמת בגישה של מה ששלי יהיה שלי ומה שלא, אז ביי! אני הגעתי לתל אביב, אני עכשיו הולכת לפגוש חברה, את מיוש, שהרבה זמן לא פגשתי אותה. אני מחפשת לנו מקום לשבת ולאכול. האמת שהרבה זמן חשבנו לעשות את זה, וסוף סוף זה קורה. אני ומאי הרבה זמן חשבנו על לכתוב סדרה ביחד. לא בטוח אם זה יהיה בקונספט טלוויזיוני, אבל בא לנו לכתוב איזה פורמט, משהו שאנחנו גם נכתוב את התסריט וגם נשחק. פשוט היא ממש אוהבת לכתוב סדרות, וגם אני ממש אוהבת לכתוב. ופעם הייתי כותבת יותר סדרות, כשהייתי ביסודי ובחטיבה ובתיכון, ואז כזה התגייסתי לצבא והפסקתי לכתוב. כמו שאתם יודעים, אני לרוב כותבת סדרות ליוטיוב, כמו הסדרות שהייתי עושה פעם בערוץ הראשי, עם מיכל הסנובית וכל זה. אבל בא לנו לכתוב משהו קצת יותר רציני. אנחנו רוצות לכתוב סדרה, יהיה מתאים כזה לבני נוער. יש לנו פחות או יותר כיוון, אני עדיין לא אשתף. אגב, אם אתם רוצים שאני אקריא לכם סדרות שכתבתי פעם כשהייתי ילדה, אני לא חושבת שאני אוציא אותן אי פעם, למרות שהן טובות. זה עדיין שמור לי על המחשב, נראה לי. כשהייתי באוניברסיטה אז למדתי קורס תסריטאות, וגם כשהייתי בתיכון אז הייתי מגמת קולנוע וטלוויזיה, אז גם למדתי תסריטאות, אז אני יודעת איך כותבים תסריט. תראו מי הגיע, הג'ינג'ית האהובה עליי, איזה מהממת. אנחנו התיישבנו לנו כאן, אוכלות צהריים ביחד, הזמנו שניצל, צ'יפס, רטבים, קולה, סודה בשבילה, יש כאן קריספי צ'יקן, סלט ופוטטוס בתיאבון. כן, לא נראה לי נסיים את כל זה. אני עכשיו בדרך לאודישן ואני סופר לחוצה ומתרגשת. מאי כאן ללוות אותי, אימא להגענו. אגב, זה מה שלבשתי לאודישן, את המרץ שלי, קישור בתיבת מידע למטה, והג'ינס הקבוע, וקוקו בלוף, כי היה לי bad hair day. יואו, יש כאן פיל, מרחוק זה נראה אמיתי, איך אני אוהבת פילים. מה החיה הכי אהובה לכם? תמיד שאני אומרת פיל, אנשים אומרים לי, מה? כאילו, זה לא משהו שגרתי לומר, אבל לא יודעת, יש משהו בפילים שהוא נורא קסום. חמודים! אני מרגישה שאני פיל בנפש שלי. קיצר, סיימתי את האודישן. וואו, הלב שלי דפק ברמות. הייתי כל כך לחוצה ושתיתי כל שנייה מים מרוב לחץ. שורה תחתונה, הלך לי ממש טוב. כאילו הייתי מופתעת, לא יודעת מה יהיה. זה כבר לא תלוי בי. טוב, אנחנו כמה ימים אחרי, אני כאן עם אורוש, הזמינו אותנו לאירוע של סמסונג, אני כזה, שלום שלום, מה קורה? אז ישר התלהבתי, אמרתי, כן, ברור שאני רוצה להגיע. איפה זה? פה. הגענו? אומייגאד. טוב. אומייגאד. תראי את השיער שלי, זה יפה. לגמרי, מושלם. סטי מהממים, אני מתבאסת שלא הגעתי קצת יותר יפה, כי אז הייתי אולי עושה כמה תמונות יפות, אבל לא נורא. אימא לב, בא לי שהחדר שלי יראה ככה. בכל עמדה יש את הרינגלייט הזה בשביל לצלם טיק טוק. זה כאילו לונדון, איזה מגניב. שלום שלום, נונסטופ. אל תעצור, נונסטופ. הבנת? יש כאן לב, הם שמו לנו כאן כל מיני משימות שנצטרך לעשות, כל מיני פופים. אימא לב, כמה כסף. יואו, זה נראה כל כך אמיתי. אני שוחה בכסף. אימא, אני עשירה. יואו.
כלום, אני צריכה בכסף, סתם לא. איזה קיר יפה, זה צבעי הגאווה. סתם חדר מגניב. או, זה מתוק. אומייגאד, אני בכלא, סתם. אני לא יודעת על איזה סט בא לי לצלם את הסרטונים שלי. יש כאן תלבושות של אסירים, איזה יפה. יואו, זה ממש ישן. מגרש כדורגל. וואו, איזה מגניב. יש כאן מלא מיכל ומלא אור ומלא נונסטופ. בוא נעשה תמונות של וסקו גר. וואי, גם למעלה, איזה מגניב. יש כאן גם את הסט הזה והסט הזה. אז זה הסיור שלנו. עוד מעט כולם הולכים להגיע. בעיקרון, מי שעוקב אחריי באינסטגרם, בסטורי שלי, מזמינה אתכם לעקוב. סיפרתי לכם על האירוע הזה, אז הזמנו את הצופים שלנו בסטורי. יהיו כאן עוד מעט מלא אנשים ויהיה ממש אירוע גדול. אגב, זה הלוק שלי להיום. אני סופר מתרגשת. אנחנו כזה נצטלם איתם ונעשה איתם כל מיני טיק טוקים. שמו לנו כאן חפלה, בא לי לנשנש. סיימנו את המפגש וישראל הצטרף אלינו ואנחנו כאן אוכלים לנו בתיאבון. אני הזמנתי המבורגר עם צ'יפס וקולה. מוקבנג, כן, תודה רבה, תודה. מוקבנג. הכרנו בפרימירה של הסרט של הסיפור של המתחתנת. הבנתי, אמרה לי שלום. ראיתי שהיא רשמנשי ברשלד ואני גם הייתי היום כאילו באזור, אז אמרתי לה בואי נחזור יחד. וואי, זה טוב, אימא להם. ירדן, תרימי את הראש בזהירות ותראי את התיק שלך. תקליפו בזהירות. אומייגאד. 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 אני חשבה שזה אמיתי, אפילו אני לא חשבתי שזה אמיתי. ג'וק זה הסיוט שלה, אני פשוט מכיר את הבן אדם. וואי, אני לא מפחדת מג'וקים. תראי, רואה לי דמעות מרוב צחוק. היי. היי. חג שמח, רק בריאות, צום קל. תעקבו, סובסקרייב. אבל אחריו אל תעקבו, כי הוא שם ג'וקים לאנשים ברכבת וגורם להם לצרוח כשהם ישנים וזה לא יפה בכלל. אם בא לכם עוד הפעם, פעם הבאה, תחצו פה לייק וסאב. אבל לא, לא. הוולוג הזה יצא קצת סלט, אני יודעת שהוא מבולגן. בתכלס, תכננתי שהוולוג הזה יהיה וולוג של יום אחד, כאילו וולוג יומי. אבל מפה לשם זה התגלגל לי לשלושה ימים, אבל לא נורא, נזרום ממה שיש. כמה ימים אחרי זה הגעתי לפסטיבל הסטודנט בטכניון, ובאתי עם כמה חברים מהרשת והיה לנו ממש כיף. ואני חייבת להודות שהסיבה העיקרית למה הלכתי לשם זה כי אנה זק הופיעה, חברים, אני מאוהבת בה. פחות אחד, יותר נחמד. והאמת שזאת פעם ראשונה שהלכתי ליום הסטודנט, כי כשאני הייתי סטודנטית באריאל אז לא הלכתי ואני די מצטערת על זה, אבל איך אומרים, לא בוכים על חלב שנשפך. ובתכלס הגשמתי בסוף את החלום שלי ללכת לזה. ומפה לשם זאת גם הייתה הפעם הראשונה שעליתי על הרכבל, רכבלית, רכבל, איך שלא אומרים את זה, וזה בחיפה, וזה היה ממש מפחיד, כי יש לי פחד גבהים, אבל זה גם היה ממש מגניב, וכמו שאתם רואים אני משקשקת. זאת הפעם הראשונה שהייתי על רכבל בישראל נראה לי, כי כן הייתי בגיאורגיה, והיה שם גם מפחיד, אבל פה היה הרבה יותר מפחיד. בכל מקרה, מקווה שנהנתם, ושיהיה לכם יום נפלא, ואל תשכחו לחייך, ביי יוש!